אז 5 דקות מהמגרש שאנחנו בונים, יש את הגנים הבוטניים של DC. אז אנחנו הולכים להראות עכשיו את הקרבה לאזור. Turn left onto R Street Northeast. איזה יערות יש פה? יש פה איזה סיפור מעניין. In 800 feet, continue straight. הסיבה שקראנו למתחם בונזאי, בגלל שפה בגנים הבוטניים יש עצי בונזאי יפנים, ויש עץ ששרד בין 500 שנה, ששרד את הירושימה. Continue straight, then turn right. הביא אותו בתור מתנה פה לוושינגטון DC, והוא נמצא פה בגנים הבוטניים. זה הגנים הבוטניים. Meadow Road Northeast, then turn left onto Meadow Road Northeast. אטרקציה מרכזית שנמצאת ממש 5 דקות מהבניין. Take the next left toward Meadow Road Northeast, then turn right. Take the next left onto Hickey Lane Northeast, then turn left onto Meadow Road. עכשיו שנכנסנו ליוניון, הבניין שממש קרוב לבניין שלנו, אם ראיתם שם את הרעיון עם הסוכנת מחירות, הסוכנת השכרות, הקפיטול הוא ממש 6 דקות מהמתחם, מקום מאוד מאוד מרכזי, היא אמרה בעצמה, יש הרבה מאוד מסעדות, המסעדות הן על הרחוב הראשי, על ה-H Street. יש שם טארגט, יש וולמארט, יש את כל החנויות, אלדי. In a quarter mile, turn right onto Valley Road Northeast. ומחלק מהדירות רואים ממש את הקפיטול, רק שתבינו את הקרבה. Take the next right onto Valley Road Northeast, then turn right onto Meadow Road Northeast. כל האזורים האלה שייכים לגנים הבוטניים פה. Take the next left at Spring. In 300 feet at the traffic circle, take the third exit.